aussi. לא, הפרסיזיה, נייס, נייס, נייס. איזה משחק מגעיל. אנחנו בתוך הבית, אין לי כוח. מסיים אותנו. איך הוא תזדהי מהמשחקה? דייב פינק. שתיים שם, אל תלך, אל תלך, אל תלך, אל תלך, אל תלך. אה, אחד שוכב שם בדאון, הולך להחיות אותו. שמע, אחי, הפרסיז'ן, אני לא מאמין, אתה לא יודע איזה מהלך היה לי.